מאז 1919 יושבת במרכז תל אביב לשכת המסחר, ארגון העסקים הגדול בישראל הנותן מענה ישיר לכל ענפי הסחר בישראל. הארגון מאגד בתוכו 110 ענפים שונים, הוא פועל לקידום הסחר החופשי ולצמצום ההגבלים, וכן מעניק לגופים וחברות ייעוץ משפטי וכלכלי. חשוב מאוד שתדע להחתים את הקרנה בכל כניסה ויציאה מהמדינה. עכשיו אתה ניגש לבנות לשלם. שלום, באתי לשלם עבור הקרנה. בבקשה, זה בשבילך. תודה רבה. בלשכת המסחר של תל אביב פועלת בשנים האחרונות בהצלחה מכללה עסקית המעניקה את כל הידע הדרוש בנושאי סחר בינלאומי, חשבונות כספים ושוק ההון, קניינות רכש ולוגיסטיקה, שיווק ומחירות, ניהול ויישומי מחשב. משרד התמ"ס מבקש ממני כל מיני אישורי תקינה שאני לא קשה לי מאוד להשיג אותם. אתה יכול להגיש בקשה לקבל פטור משור תקן לגבי ציוד חדש. עזרת לי מאוד. במכללה, בלמדו כבר יותר מ-100 מחזורים, מלמדים מרצים בכירים במשק הישראלי וכן ניתנות הרצאות אורח של נציגי חברות כלכליות גדולות. אז אם אתה מתעסק במסחר, המכללה העסקית של לשכת המסחר בתל אביב היא המקום בשבילך.